דן גפן, שלום. שלום. בעבר ראש מטה השר לביטחון הפנים, אתה חוקר את תופעת הפרוטקשן, אתמול עבר בכנסת חוק המכונה חוק הפרוטקשן, שאומר בעצם מה? החוק הזה הוא חוק הפרוטקשן, הוא באמת מגדיר הגדרה של הפרוטקשן, הגדרה מאוד רחבה של הפרוטקשן, יש שיגידו שאולי גם קצת מרחיבה מדי, והוא נותן שם כל מיני כלים, הוא בעצם נועד לתת כלים למשטרה, לגורמי אכיפת החוק, בעצם להרשיע בבתי משפט, עבירות פרוטקשן. יש שם עברת נטל הוכחה על הסוחט, לצורך העניין, מקרים שבהם הסוחט צריך לשכנע שהוא לא סחט. כי עד היום הייתי צריך להוכיח, או המדינה הייתה צריכה להוכיח איום ישיר וסחיטה, היום מספיק שנקשר בינינו קשר שבו נניח אני החלתי לשמור על העסק שלך, והמדינה לא מצאה איזה שהתמורה הזאת ראויה למשהו, אנחנו כבר בתוך מתחם הפרוטקשן. נכון, וזה בעצם נקודת, אני רואה לאן אתה חותר, זה נקודת... כאן אנחנו מרחיבים הרבה יותר את תחולת הפרוטקשן. נכון. למה נראה לי שאתה אומר שזה רחב מדי? זה קצת רחב בהחלט, זה כמובן תלוי בסופו של דבר בתי המשפט, מה בתי המשפט יעשו עם החוק הזה. אבל מה אכפת לנו שזה רחב מדי, למה זה רע? מפני שהרבה מאוד, שלא יהיה הבנות, חוק פרוטקשן דבר חשוב, וטוב מאוד שהממשלה שמה את זה בראש סדרי העדיפויות שלה, הממשלה הזאת, גם הממשלה הקודמת, גם הממשלה עוד לפני זה, אני יכול להעיד, וטוב שיש חוק פרוטקשן. הייתי אולי מדייק מה זה עבירת פרוטקשן, ולא מרחיב אותה מדי, מפני שהרבה מאוד סכסוכים עסקיים יכולים לפעול פנימה, עבירות אחרות שאולי הן פליליות, אבל הן לא פרוטקשן יכולות להיכנס פנימה, ובידי גורמי אכיפת חוק שאין עליהם מגבלות רבות מדי במדינת ישראל, במיוחד עם הכלים שיש בחוק הזה, אנשי מינימום, חילוטי הון. הפטיש יכול להיות כבד מדי. העונש יכול להיות כבד מדי, ולאו דווקא על פרוטקשן, כפי שאני ואתה מבינים את הפרוטקשן. בוא נלך להגדרה של מה זה פרוטקשן, מה עם גביית דמי חסות? הגדרה צרה, והיא הגדרה מאוד בעייתית בחוק, במובן הזה שאין הרבה מה לעשות עם ההגדרה הזאת, אבל הגדרה צרה זה סחיטה בתואנת שווא של מתן שירות. לצורך העניין, אני מציג את עצמי כמוישל אל קפונה, ואני אומר לך, שלום, מה העניינים? זה ככה, אני אפילו לא אומר לך שאני סוחט אותך, אבל אנחנו מבינים שאני סוחט אותך. בוא, אני אשמור לך על העסק. בפועל אני לא שומר לך על העסק. מה שאני לא עושה, אני באמת לא הורס לך את העסק, אבל אני לא נותן לך שירות אמיתי, אבל אני כן גובה ממך כסף, וזה בעצם סחיטה בתואנת שווא שמתן שירות. עכשיו, לפעמים אתה יכול לתת שירות כלשהו, אבל זה עדיין, אני כלקוח לא בחרתי בשירות הזה, או שאני כלקוח לא בחרתי לקבל את השירות הזה ממך. כל אלה בהחלט מגיעים לעולם הפרוטקשן. למה קשה כל כך לאכוף את החוק הזה, או על אנשים שגובים פרוטקשן? המצב, היום קשה לאכוף את החוק, כי פרוטקשן זה עבירה שמאוד קל לבצע אותה. אין לך שם ניהול מלאי, אין לך נשק, מחסני סמים, קזינו. המשטרה תפרוץ על הבית, היא לא תמצא כלום. לא תמצא כלום, העבירה היא אירוע מאוד נקודתי של טרנזקציה בין סוחט לנסחט. שיחה קצרה של איתך ונגמרה העבירה. נכון, ולכן מאוד קשה להרשיע. ולכן גם משטרה שרוצה להראות הישגים, ייתכן ותעדיף להתעסק בעבירות אחרות שיותר קל להרשיע. החוק הזה באמת נועד לתת מענה לבעיה הזאת. במובן הזה שייתן כלים להרשיע את העבירה הספציפית הזאת, ואני מברך את הרצון לשים את העבירה הזאת בראש סדרי העדיפויות, כי לדעתי זו עבירה יותר חמורה מסחר בסמים לצורך העניין. למה? מפני שזה טפילות על פעולה יצרנית. זה כמו מערכת מס, רק שהכסף לא מגיע חזרה לציבור בצורה כלשהי, היא הולכת לארגון פשע, וגם כן אם ארגון הפשע זה לצורך העניין, זה בסדר שהוא מקבל את הכסף, וזה לא בסדר, את התועלת כביכול הזאת היא הרבה יותר נמוכה מהנזק לעסק. את אומרת, הפעילות על פעולה יצרנית, כלומר, רע מאוד לחברה שאני לא ארצה לפתוח עסק, או שאני רוצה לסגור אותו אחרי חודשיים, כי אני אגיד, אי אפשר ככה לנהל עסק פה? אני אדייק, כי טפילים בדרך כלל מעוניינים שהפונדקאי שלהם ימשיך להתקיים לאורך זמן. וגם הטפיל הזה רוצה שהעסק יתקיים לאורך זמן, כי הוא רוצה להמשיך להרוויח ממנו כסף באופן רצוף וקבוע. זה אחד מהיתרונות של הפשע הזה, לארגון הפשע. אבל זה טפילי בגלל שהמחיר הזה יגולגל אלינו בסופו של דבר. אגב, יש אלימות רבה, זה מביא לאלימות. זה שיש עכשיו אלימות בצפון, אני חושב שיש בזה, זה דבר, זה נוראי, אנחנו חושבים סיפורים נוראים, וגם אני בעבר שמעתי סיפורים נוראים, אגב, אותם מקומות, אותם יישובים שאנחנו מכירים את השמות שלהם היום, אבל זה אומר שיש התנגדות לזה שם עכשיו. ישנם מקומות בארץ שאין לזה התנגדות כבר. הפשע הזה, הטפילות הזאת, היא כבר הפכה להיות חלק מהמערכת האקולוגית של אזורים שלמים בארץ, ו...
יש קושי, זאת אומרת, על המשטרה אין, יש, אני לא בא, אני, אין לי טענות למשטרה, אני לא מנסה לבקר פה את המשטרה. באופן טבעי, אין לך תמריץ לבוא ולנער את הסירה הזאת, שתתחיל עכשיו אלימות באזורים אחרים שבהם הפשע הזה עובד בצורה שקטה, אבל הפשע הזה הוא נרחב בכל הארץ. אנשים נוטים פחות להתלונן על הפשע הזה? לחלוטין. כי מה? מפני ש... הנייר שלנו, אנחנו באמת בודקים את התמריץ גם של הסוחט לסחוט, גם של הנסחט לשלם, וגם של המדינה לאכוף. אבל אנשים לא מתלוננים על זה, כי לא משתלם להם כל כך. זו החלטה כלכלית רציונלית של עסק, היא מצד אחד, אם אני לא אשלם, יכול להיווצר לי נזק, אם אני לא אשלם, המשטרה לא יכולה לעזור לי, כי זה חוק שמאוד קשה לאכוף אותו, חברת הביטוח לא ממש רוצה לבטח אותי, כי זה לא אירוע ביטוחי, זה המצב הרגיל, אז זה לא אירוע ביטוחי בכלל, אז זה מאוד קשה לבטח, ואם לבטח, אז זה פרמיה מאוד גבוהה. אז אל תשלם לו כדי שיפור. אז הכי משתלם לי, המינימום נזק זה לשלם, זה הדבר הכי משתלם, וככה אני, כהחלטה הפרטית שלי, היא החלטה שאולי עדיפה מבחינתי, אבל לנו כחברה, בסופו של דבר מה שקורה, זה שאנחנו כחברה משלמים מחיר מאוד כבד. אגב, יוקר המחיה, זה לחלוטין מגולגל למחירים, כי בסופו של דבר המחיר הזה... אבל כדי שנרגיש את זה ביוקר המחיה, זה צריך להיות אירוע מאוד רחב. זה באמת כל כך רחב? זה מאוד רחב. אני לא יכול להגיד לך כמה, כי באמת אין מדידה, אין נתונים. אנחנו נותנים הערכה של מיליארדים, בין מאות מיליונים למיליארדים, אבל חשוב להגיד שזה לא מתפלג באופן אחיד. זאת אומרת, צורך העניין, מגדל משרדים בתל אביב, סביר להניח שישלם מעט פרוטקשן, וחקלאי ישלם הרבה פרוטקשן, או מפעל בפריפריה. ושכיר לא ישלם כלום. ושכיר ישלם, באופן מסוים זה יגולגל עליו בסוף. אבל אם אני אומר לפי סקטורים, זה מאוד מובחן מבחינת הסקטורים, וזה מאוד מובחן מבחינה גיאוגרפית. בעיקר סקטורית אבל. צפון דרום. צפון דרום. יותר, גם המרכז יש, שלא יהיה הבנות. אפשר לדבר באופן ברור על השולחן ולהגיד שיש מגזרים שפעילים בתחום הזה הרבה יותר? אפשר, אבל חשוב להדגיש ש... לא רק. לא רק, יש תחומים מסוימים שזה לא בהכרח המגזרים האלה. נכון, יש ארגוני פשיעה... יהודים קשרים. יהודים קשרים. אגב, זה גם לא מוסלמים בהכרח, זה גם יכול להיות דרוזים, זה יכול להיות כל מיני מגזרים, ובעבר בהיסטוריה זה לא בהכרח הם היו. זאת אומרת, זה בגלל שנוצר איזשהו וקום של ארגוני פשיעה לפני איזה כמה שנים, בעקבות הסבב הקודם של המלחמה בפשע, נכנסו פנים ארגוני פשיעה חדשים, ובאמת במגזר הערבי, באמת זה התופעה הרבה נפוצה הזאת עכשיו. אגב, הקורבנות הכי גדולים של העבירה הזאת, זה גם בני מיעוטים. זאת אומרת, הם הראשונים להיפגע, כי הם פחות מקבלים חשיפה ציבורית, ולכן קל לסחוט מהם, כי מה לעשות, אני לא, בלי להיות בוטה פה, אבל פחות, זה פחות, העין הציבורית פחות על הדבר הזה. מעניין. תגיד, אנחנו יודעים מה קורה בעולם הרחב בהשוואה אלינו? בצרפת, בספרד, בגרמניה יש פרוטקשן כמו פה? יש... בוא נגיד ככה, יש בישראל פרוטקשן ברמה רבה, לא מדדנו את זה בצורה מדעית, שאני יכול להגיד, פה יש יותר במקום אחר, בישראל יש מידה רבה של פרוטקשן, אנחנו יודעים להשוות בין מדיניות, בין מדינות אחרות בעולם. אפשר להניח שבמדינות כמו איטליה, כן, או אזור סיציליה, כן. יש פרוטקשן, שזה באמת הפך להיות חלק תרבותי, שם, איפה שיש ארגון פשיעה, זה דבר שמאוד מזוהה עם ארגוני פשיעה. ארגוני פשיעה הם מחפשים תזרים קבוע, ישיר, בישראל זה גם מחובר לעניין... מכירים מאזור הדרום סיפורי משפחת הארגון של דומרני ואחרים. גם, בהחלט. כן. זה פשע מאוד משתלם. בין היתר בגלל שאין בלי וקשה לתפוס. אז אתה אופטימי? בסוף שורה תחתונה אנחנו התכנסנו לדבר על זה כי אתמול עבר איזשהו חוק. זה יכול לעזור החוק הזה? יכול להיות שבעוד שנתיים נדבר פה והנתונים יהיו יותר נמוכים כי החוק עשה משהו? אני לא יודע לתת הערכות. בסופו של דבר מה שחשוב זה שמדינת ישראל שמה את זה בסדר עדיפויות גבוה. שהמשטרה שמה את זה סדר עדיפויות גבוה, אין פטיש 5 קילו לדבר הזה. זה הרבה פטישים קטנים שתוקפים כל דבר בכיוון מסוים, מצד מה לתמרץ את הממשלה להבטיח שזה יתקיים לאורך זמן, מה מתמרץ את המשטרה לאכוף את זה, גם ברמה הארצית, גם ברמה המקומית, ומה מתמרץ את הארגונים סוחטים, לא לסחוט. זה עסק. אנחנו צריכים לחשוב, בישראל נורא טובה בלהקשות על עסקים. אנחנו מאוד טובים בזה. אז בוא נקשה על העסק הספציפי הזה. דן גפן, תודה רבה לך. תודה לך.